עם פתח תקווה, אחר כך הייתי בבית כנסת של רבי רונן שם, גם בית כנסת גדול יפה, מוצאי שבת עוד פעם במקום אחר, וביום ראשון פתח תקווה לנשים. עכשיו שבאנו לנסוע לנשים שם, אז אנחנו מורידים את המזוודות באמצע מונטריאול, בשכונה שקטה, בבניין דירות. אני רואה אחד עם כלב שחור מלא פרווה כזה, כלב מפואר כזה, רץ מרחוק, מגיע מרחוק, חוצה את הכביש, בן אדם לא ילד, בשנות ה-50 לחייו, רץ אליי, צועק, רבי מזרחי, רבי מזרחי. אמרתי לעצמי, טוב, כנראה מישהו מהשבתון. מגיע אליי, אומר, אני לא מאמין שזה קורה לי. אני מסתכל עליו, אני אומר לו, מה? אומר לי, אני לא מאמין שאני רואה אותך פנים בפנים. אני הייתי מורה לנצרות, אומר לי, לימדתי את ה-Old Testament באוניברסיטה וכל מיני מקומות, עד שגיליתי אותך, התחלתי לשמוע הרצאות שלך, גוי, בן אדם גוי, גוי קנדי. הוא התחיל, הפכת לי את כל החיים, אני עכשיו עומד בפני גיור. התחיל לבכות. הוציא $50 מהכיס שלו, אמר, תן לי את הזכות להשתתף בהפצת דיסקים שלך, דיסקים ששינו לי את החיים. נתן לי $50 וממש היה רואה את כולו מרוב התרגשות. מיכאל עמד לידי, מיכאל עמום, בהלם, פעור פה, מיכאל בגדדי, עמד פעור פה לידי, הוא אומר לי, אם אתה היית מספר לי את זה 100 פעמים מחר, אם לא הייתי פה, לא הייתי מאמין. באמצע קנדה, המדינה הכי גדולה בעולם, באמצע מונטריאול, בשכונה שקטה, רץ הבן אדם, ועוד ירד גשם גם. עכשיו, אני בדרך כלל לא אוהב לעמוד בגשם שמדברים איתי, אני ככה רומז, תן לי להיכנס לאוטו, מרוב שהייתי גם אני בעצמי, עמום, כבר התרטבתי כולי. זה המעשה שהיה. טוב, נחזור לעניין של...